שמי נתנאלה חג'אג', מלמדת בקריית אתא בצבי ישראל, מורה לחינוך גופני כבר 8 שנים. ילד שאין לו מושג בספורט, פתאום להביא אותו למצב שהוא הכי אוהב להגיע לשיעורים, הכי רוצה לא לשבת בצד. בשבילי להצליח זה להביא את התלמידים שאני מלמדת, להגיע להישגים, להצלחה ולמצוינות. החינוך של 360 מעלות זה בעצם להיות במקום שאתה כל הזמן נושים את התלמידים. דרך הספורט אפשר להביא את הילדים למקומות מאוד מאוד גבוהים שהם אפילו לא יודעים שהם יכולים להגיע לשם.